שלום, ברוכים הבאים לדברים שמטיב דני ואנחנו באג' אוף אמפייר 2. משחק ישן כמוני, 1999, והוא אחד ממשחקי האסטרטגיה הכי מוכרים והכי אהובים מכל הזמנים, מכל סדרת אג' אוף אמפיירס. ואני רציתי בסך הכל להראות לכם, אני מזמן לא משחק במשחק הזה, אז בגלל זה אני אעשה סטנדרט. רגע, מה זה סטנדרט? גיל סטנדרט זה רגיל, וזה קצת יותר מרגיל, זה קשה ומאוד קשה, בסדר, סטנדרט. בוא נעשה עולם רגיל, אולי עולם רגיל וניקח טקסס. אוקיי, ניקח את המזרח התיכון ונלך להתיישב בישראל כמו שצריך להיות, ונהיה ניקח רנדום, למרות שזה יהיה מוזר שנהיה יפנים שמתיישבים בישראל. מה אנחנו? האנס. אוקיי, רגע, אני אעשה איזה משהו מהר. אני אבנה את זה ואת זה, ואז אני אעבור לפיודל אייג', כי יש לי 500 אוכל כבר על ההתחלה וזה שווה. אוקיי, מה שאני אעשה עכשיו זה לנסות למצוא את ישראל. יש פה זאב. יפה. אני מה, לא, אני לא אעבר לפיודל אייג' כל כך מהר, אני אעשה פשוט מלא דפק. למה זה הולך ישר על 150? אוקיי, באגים של המשחק. אנחנו עוברים ליד הנילוס נראה לי או משהו כזה. לא, זה לא. אני צריך אוכל מהר. כולם לקחת אוכל. אוקיי, לא משנה, אני לא מצד ישראל. יותר מדי עבודה. גם אני צריך קצת לחקור פה מסביב סיפורים. בטח יקפוץ לי עכשיו איזה מישהו, מה אתה משחק נגד קלים? ישר התלונן. אמרתי לכם, מזמן אני לא משחק במשחק הזה כבר שנה או שנתיים. הפעם הראשונה שאני משחק במשחק הזה מאז. אבל קודם כן, שיחקתי במשחק הזה כמו משוגע. כשהייתי קטן הייתי משחק בזה מלא, עשיתי מלא מפות. מפות חרא, אבל עדיין. לא כבר, עוד וילג'רס, כמה יש לי? מלא. יאללה. יהיה לי 13, לא בסוף. נדמה לי. אני צריך 16. כדי להתחלק ב4. תגידו לי לבריאות. ויש פה 4 משאבים, אז 16 חלק ל4. כבשים. זה היה שווה לחזור. עוד וילג'רס. כבר אני צריך אוכל. 500 לפחות. עוד כבשים.
זה הסקאוט קוולרי. זה כדי לחקור. כמו הפרה של החקירה. זה מפריע, איך אומרים את זה בעברית. על זה 500 אוכל. אז יאללה, תעשו לי אוכל מהר, ואז אני אשחרר אתכם לעשות את העבודות שלכם. אוקיי. יופי. זהו. כמה אתם? 13, נכון? אוקיי. בוא ניקח נגיד 3. שים אותם פה. 3. תעבדו פה. 3 אמרתי, יופי. 3 תעשו עץ. 3 לכו תיקחו אבן. מה, אני צריך 100 ווד? חשבתי שזה 50. אוקיי, אז לכו תעשו עץ בינתיים. עוד זהב? אני הולך להיות עשיר. מה שקורה במשחק הזה, אסור להפסיק לעשות את הווילג'רס האלה. רואים כתוב פה למברג'ק? זה כי הוא חותך עצים. זה ממש אהבתי במשחק הזה. לווילג'רס את השם על מה שהוא עובד. כמו הווילג'רס של מיינקראפט. רק שלאלה אין אף ענקי. אני לא יכול לעשות זום, כי זה משחק מ-1999. אוקיי, אתם בואו לפה, תעשו לי אבן. זה לא נשמע טוב, אבל בסדר. אבל צריך 175 פוד. מה שאני לא מבין זה, אני לא צריך לבנות בתים אפילו. זה באגים של המשחק. זה טיפה לא פייר. אוקיי. מה שכן, אני צריך לבנות זה. שזה הנמל. שם אני יכול לעשות סירות, וסירות דייגים, ופה יש דגים, אז אני פשוט יכול לקחת אוכל משם. מה שכן, אני גם צריך לשפר... יש פה אחד סקאוט כזה. שנייה. אולי יכולים לרדוף אחריו. הוא ביר ג'גואר. לא, הוא לוקח את הכבשים. יופי. כבשים, בואו לפה. אל תתנו לנבל הזה לגנוב אתכם. איבדתי אותו? לא, הנה. למה... מה עושים האצטקים פה במזרח התיכון? זה מה שאני לא מבין. אוקיי, אין לי אוכל, אז... ביי כבשים. עוד כבשים. לא, בואו לפה. יש פה מלא כבשים במזרח התיכון. אולי יש פה עוד? אז זה היה? עכשיו אני יכול לעשות מלא חיילים ולתקוף אותו. אני צריך לשפר את זה. איזה שיט. לא, הוא עבר לפיודל אייג'. מהר, צריך לעשות חיילים. הרבה חיילים. ליתר דיוק, אנחנו נבנה עוד אחד כזה. ובשמו בישראל, ברקס. לא יודע איך קוראים לזה בעברית.
יופי. מה שאני צריך עכשיו זה שכולם יעשו לי אוכל, כדי שאני אעשה חיילים. אוכל, אוכל, כולם. כולם תעשו לי אוכל. אני צריך אוכל מהר. גם אתם. לשחוט, לשחוט. אני רוצה לעשות חיילים מהר ולתקוף את זה. כך אני מוריד אחד מהרשימה. תסתכלו מה זה. כולם שוחטים פה כבשים. כן, נראה לי לחפש עוד כבשים. נראה מה נמצא. עוד. עוד. אוכל. אני צריך חיילים. אני צריך כבשים עכשיו. מעל הכל. זה די דחוף. יש כאלה שתקועים פה. כי גם לכבשים אין הרבה אוכל. לא יודע אם שמתם לב. לא, אני אידיוט, לא משנה. לרצוח, לרצוח, לרצוח. יאללה, מהר, מהר. לפני שהוא עושה חיילים ותוקף אותי. יאללה, יאללה, עוד. אוקיי, ככה אני אוהב את זה. יאללה, עוד אחד וזהו. יהיה לי מספיק כדי לתקוף אותו. שכן, נגמרו לי הכבשים. או, יש לי מספיק כדי ליצור עוד אחד. אחלה. מה? לא, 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 הוא עבר לקסטל אייג'. מניוק. טוב, לפחות אני יודע שלא היה לו מספיק אוכל כדי לעשות חיילים. כמה אוכל בזבזתי ויש לי רק את זה של חיילים. לא, יש לי עוד אחד. יאללה, לתקוף. לתקוף. אוקיי, שניכם תעשו לי אוכל. כל השאר תעשו עץ. אני צריך עץ דחוף. אני צריך להרוס לו את האורבן סנטר. די דחוף. דחיפות מרובה. בוא נראה אם יש לי מספיק. ברגע שאני הורס לו את האורבן סנטר זהו. את הטאון סנטר זהו. אני כבר לא צריך שום דבר. לא נראה לי שאני מספיק בשיט. לא, מה אתה עושה? תקוף את זה. יופי. עוד אחד. יאללה. משהו אומר לי שאני הולך להפסיד.
אני כל כך גרוע? שמישהו יסביר לי. שים את העד שלך ו... צריך חיילים שוב. הרבה הפעם אני עושה הרבה. נשארו רק אלה. לא הייתי צריך לעבור לפיודל אייג' כל כך מהר. מה אני עושה עכשיו? יאללה, עוד אחד. יופי. עוד. יאללה מהר. אוקיי, תן לי להשאיר לעשות עץ, כי אני צריך. כמו שאתם רואים, אני הדבר הכי נוב שאתם יכולים למצוא בעולם המשחקים. מה שכל במשחק הזה כי אני מצלם זה נשאר על 60 FPS. כאילו, זה לא זז משם. אני צריך לעשות חיילים. רואים את הבאג הזה? כאילו עשיתי במצלמה, הטאון סנטר כאילו זז טיפה, הוא כאילו רועד. כל המבנים, לא רק הטאון סנטר. וואי, לרעוד. הכל רועד, לא רק... וואי, לרעוד. Not enough shit. אוקיי. אני צריך לעשות זהב. לא חשבתי שאני אגיע למצב הזה. אוקיי, אני צריך לעשות יותר כאלה. איפה? פה, וואלה. נגמרו להרוג. ואני אקח עוד אחד לעשות זהב. ואני צריך עוד אחד לעץ ועוד אחד לזהב.
not enough gold. נו לעזאזל. 100 food, 75 wood. שיט. שיט. אם זה סרטון ארוך מדי, אז מה לעשות, אני פשוט לא אסיים את המאץ' הזה, איך שקוראים לזה. לא, אני צריך ווד. ווד. ומהר. אוקיי, עוד וילג'רס. אין לי עוד אפשרות. אני צריך מלא חיי, כאילו... שימלאו לי את המפה כדי לנצח את זה. כי הוא בקסטל אייג' ואני בפיודל אייג'. כמה... מהווד, לא אחלה, זה... אני צריך עץ, דחוף, עץ! תסתכלו מה זה. אני צריך 60 עץ על זה שנגמר. כל שנייה נגמרים לי ואין לי מספיק עץ. בוא נהרוס לו כמה בתים משהו. שתיים, עץ. אני יכול לעשות חיילים. אין לי זמן ללכם עכשיו. יאללה, להרוג את כולם. יאללה קרב, יאללה קרב. קרב אפי ואגדי. שבו אני מפסיד ברור, אבל... צריך עץ, שמתי מלא לעשות עץ והם לא עושים. אוקיי, החייל הזה אידיוט. למה אין אף אחד עובד פה? מה כן יש פה? קחו מהעץ ואני בונה כזה. אולי צריך לשפר את זה, ואז יהיה הכל יותר פשוט. אני אבנה את זה, ואז הם יקחו מהר עץ, מהר. מהר עץ, לא עץ מהר. יאללה, קחו עץ. אני צריך לחדש את אלה. אני הולך למות פה, אני הולך להפסיד. בעיקרון הם אמורים לקחת את זה יותר מהר.
נשפר את זה. אני פשוט לא רוצה לעשות מתקפות קטנות כל פעם, כי אז אני אפסיד, אני רוצה לעשות מתקפה ענקית. פעם אחת. אם אני מונה כאלה, אז אני מסודר. כאילו... ואז הם יבנו מחדש את אלה לבד. לא לא לא, קופירייט על המשחק הזה, כן. כמו שאתם רואים, זה משחק ישן, אז בבקשה לא להתלונן. עוד חיילים. לא להפסיק. צריך להיות כפתור... צריך להיות כפתור, אלק. צריך להיות כפתור כזה שהוא הולך לחקור לבד, כמו באמפייר הרט. מישהו מכיר אמפייר הרט? אז יש כפתור שהוא הולך לחקור לבד את העולם. גם אמפייר הרט זה משחק ישן, ואני גם שמאוד אהבתי. אין מספיק פוד. אני מסתכל כזה על העץ כדי לעשות לא לא, אין פה כוסים בשום מקום. אני גם לא יודע איפה היריב השני. הוא גותי ואין לי מושג איפה הוא. עוד לא ראיתי אותו. לא, הם תוקפים אותי. שיט. זה לא הזמן ולא המקום. קרב אפי, אבל הוא שולח לי כאלה שהם חלשים. כן. אני נשאר עם אלה לשמור. לא שרעיין יותר טוב. אני פשוט אבנה חומה, לא? זה הרבה יותר פשוט. תחגו אותו. אני אבנה חומה. אני אבנה חומה, ואז הם פשוט לא יבואו. מה כזה עכשיו? למה הוא תוקף אותי? מה יש לו נגדי? אני לא תקפתי אותו. כן, תקפתי אותו, אבל לא משנה. שלא יתקוף אותי. לא נתתי לו רשות. אוקיי, עם זה אני מסודר. מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לשמור עץ. ולעשות יותר כאלה. תוקפים אותי עוד? מי? איפה? what the fuck? אוקיי, בזמן שאתם רואים אותי מפסיד בצורה מרה, הסרטון ייפסק פה. בסך הכל רציתי להראות לכם איך זה המשחק. תסתכלו כמה סירות הוא עשה, ואני יודע על סטנדרט, לא על קשה. אוקיי, זה כן, אינופ, זה לא קשור. תסתכלו מה זה. אוקיי, זה שאתם רואים אותי פה מפסיד, אז תעשו לייק, תגיבו בסרטון, דני, הנוב. מה שאני חושב הולך לעשות עכשיו זה צ'יטים. כמו שאתם רואים, הנה ישראל, אני פספסתי אותו כמו אידיוט.
הנה האויב, הנה האויב השני, הוא חזק מאוד. אני סתם פה חלש, כי הייתי אידיוט. אני צריך להשתפר במשחק הזה. מה שהוא אומר לי. קשר רעיון יותר טוב. לא משנה. תעשו לייק, תגיבו בסרטון, תרשמו לי דני הנוב. ונתראה בפרק הבא של מדיוול דני, להתראות.